בו למצב הנייח הזה, לקרן הזאת. כרגיל טרמבול עם כדורי הקרן לזכות צלטיק, יכולה לעבור ביתה, היא באה והכדור בפנים! איזו ביתה! ביתת המשך מהאוויר, יופי של ביתה, והאיש שכובש הוא מקגרגו, קפטן הקבוצה, וזה קורה בדקה 48, צלטיק עולה ליתרון של 1-0, ואיך זה מתחיל? עם לחץ של הבדה, הלחץ הזה מביא לכדור קרן, לזכותה של צלטיק, ועכשיו מקגרגו עוצר את הכדור, ביתת יב, אל הפינה הרחוקה, יופי של שער, השוער מזנק, לוסל מזנק, אבל ידו השמאלית קצרה, מאוד קצרה, מלהגיע. כן, אז קודם כל הביצוע הזה הפנטסטי של מקגרגו, איזו טכניקה, אמרנו, הבחור הזה טכני מאוד, עוצר בחזה את הכדור שנעדף, משגר כדור יוצא.